בנווה מונוסון נערך קונצרט שמטרתו איסוף תרומות להמשך פעילות המועדון. הופיע לפנינו הווירטואוז הבינלאומי אדריאן יוסטוס, הוא ניגן מגוון יצירות מבאך ועד בולרו ספרדי. נגינתו המופלאה ריתקה את כולם, אישיותו שבקה את ליבנו. En tus ojos, estar cerca, muy cerca de ti. Piensa que tal vez mañana yo ya estaré lejos, muy lejos de ti. בעזרת התרומות הנדיבות, אנו ממשיכים בפעילות קהילתית, אכפתית ותומכת.